כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. היום אנחנו מבקשים, חברים ממגוון סיעות הבית, שהכנסת תקדיש מזמנה למי שעומדים בקו הראשון ובחזית ההגנה על הנפש עצמה, הפסיכולוגים הציבוריים, אלו המביטים בחמלה, בהבנה וברגישות בנפשו של אדם במשבר ומציעים לו מזור, אלו המוכנים לעמוד בפיתוי של מערכות פרטיות לעשירים בלבד, לוותר על עוד כסף בחשבון הבנק ולהישאר במערכת הציבורית למען כלל התושבים והתושבות בשכר זעום ומביש של 50 ש"ח בשעה. אך מחויבותם החברתית של הפסיכולוגים הציבוריים אינה זוכה ליחס הראוי בקרב הממשלה ומשרד האוצר. אחרת, איך אפשר להסביר את הצעתו המעליבה של הממונה על השכר באוצר לתוספת של 10 שקלים בשעה בלבד? זה יעזור להם לקנות עוד כוס קפה במזנון החלבי, לא יותר מזה. הפסיכולוגים הציבוריים זקוקים למהפכה בשכר ולבשורה אמיתית מהממשלה, אבל מקבלים רק כתף קרה ובוז מהשלטון. המשבר בפסיכולוגיה הציבורית אינו גזירת גורל, אלא תוצאה ברורה של מחנק תקציבי מתמשך. אותה מדיניות של קפיטליזם דורסני שמייבשת וחונקת כל השקעה ציבורית באדם. כך פורסם בחודש יולי האחרון כי שיעור המימון הציבורי, הכולל הוצאות ממשלה וביטוחי בריאות חובה, של ההוצאה הלאומית לבריאות בישראל נמוך מרוב המדינות המפותחות ועומד מתחת לממוצע ה-OECD. במשרד החינוך יש מצוקת תקנים אדירה, וכל פסיכולוג אחראי על כ-1,000 ילדים. פסיכולוג אחד על 1,000 ילדים, בעיקר בתקופה הנוראית שאנחנו נמצאים בה, מה שגורר זמני המתנה בלתי נסבלים.